שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, כל יום אנחנו פה, עד 10 אנחנו איתכם, אתם יכולים להירגע, להתרווח על השפה, לשבת על הקורסה, תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, איתמר פליישמן! מה נשמע? חסדי השם. איך במאחז? רגוע. כל הילדים עוד פעם בבידוד, בגלל שהם חזרו לגנים. אז כולם חזרו לבידוד עכשיו אוטומטית. אבל אתה יודע, פורים, שבת זכור, וזה, כולם שמחים. כן, סוף סוף חזרתי לבית כנסת לשבת זכור. כן, הייתי גם. הלכתי לבית כנסת עם הבן שלי והבת שלי, שמו זכור. כולם חזרו לבית כנסת, היה כיף, היה נחמד. יפה, יש כוח גדול. מי בנימין שבשומרון? זה אוקסימורון. החלט. די. יפה. בדיוק על הגבול אבל. די. ללי דרי! מה קורה? סבבה, סבבה לגמרי. אני, זהו, מחכה. הבן שלי מתחתן עוד 3 שבועות. באמת? והבן שלי בר מצווה בעוד 5 שבועות, ויש את פסח, והבחירות, וניקיון, לא יודעת מאיפה להתחיל, אבל יהיה בסדר. אז את בלחץ? טיפ-טיפה, אני יודעת. איזה יופי, אוי, הנה מני הגיע, איזה יופי. למה החרדים תמיד מאחרים? תסבירו לי למה, כאילו. אי אפשר לקבוע להגיע בזמן, זה מה שאני שואל, וכל פעם זה אותו מגזר, זה לא רוצה להגיד איזה, כן, לא רוצה איזה, אבל הנה, נציג המגזר, מני גרשוורץ! אמרתי את השם נכון? תודה רבה, זה פתיח לכבוד חודש אדר, אני מקווה, אה? בדיוק, תגיד לי משהו, אבל אמרתי את השם נכון? זה גרה, ככה אומרים? נכון, לא הייתי פה שנה, אז אתה כבר לא זוכר. כן, ככה אני כותב את זה. זה לא השם המלא, אבל... זה כמו בלז ובלזה, אתה לא יודע אף פעם מה זה. למה גרה שוורץ, אגב? הוא לקח את השם של אישו, מה? ברור, הוא פמיניסטי. לא בדיוק ככה, משהו יותר פשוט. זה איזשהו פסוודון שנדבק לשמי עוד מימי ערוצי הקודש. אה, כן? הבנתי. אוקיי, בסדר גמור. טוב, אז בגלל שלא היית פה איזה שנה, תספר על עצמך כמה מילים, יש לך 40 שניות. מי אתה, מה אתה, למה אתה? וואו. הלכו כבר עשו. תודה. 40 שניות. תודה, כן. אני חושב שאני אמר את דבריי, ויש לי הרבה מה לומר בהמשך התוכנית, כי כל הנושאים כאן למעשה יסכמו את השנה האחרונה, כך נראה לי. לא, אבל איפה מה אתה עושה? מה אתה, מאיפה אתה בא? איפה אתה גר? אני גר בירושלים. גר בשכונת רמות, לא רחוק מכאן. איזה רמות? אני גר לכאן רמות א'. אוקיי. ועוסק בייעוץ בתקשורת, בייעוץ אסטרטגי. אתה כבר לא בתקשורת? לא עוסק היום בעיתונות בצורה פעילה, מלבד בטוויטר. כן, למרות שאצל החרדים זה נזיל כזה, לא? זה מזכיר לי, תקשיב, זה מישהו, עיתונאי חרדי, אתה יודע מה היה הסטטוס שלו, או הבעיה שלו, איך שלא קוראים לזה בוואטסאפ? נו. עיתונאי ודובר 24/7. גדול, מעולה. יפה, טוב, מני. אצלי דווקא יש הפרדה מאוד ברורה בין הדברים האלה. היו שנים שעסקתי בעיתונות, פרשתי מזה באופן רשמי. יש לך תו ירוק. ויש לי תו ירוק, ואני מתחסן, ואני מחוסן, ולכן אני כאן, אני מודה עליו. למה אתה שואל אותם אם יש לו תו ירוק? בגלל שהוא חרדי? לא, כי אני יושב לידו. למה הגזענות הזאת? גם אם יריב אופנהיימר היה יושב פה, הייתי שואל אותם אם יש לו תו ירוק. למה אצלכם בשמאל תמיד זה מתחיל ונגמר בגזענות? כי אני לא, אני... תוריד את המסכה בבקשה, לא מבינים מה אתה אומר. אני רוצה שיהיה רציני היחס לקורונה. כן, אני מחלים קורונה. לא נותנים, לא נותנים. עוד מעט זה. טוב, בפינת השמאל אני עמוקה ועמוקה, חתיך השמאל, האחד והיחיד שיש שני לו ויש שלישי לו, אורי זקי. אין. קודם כל, אני שמח שכמו שאמרת, התחלת את היום עם אשתי, אתה מסיים אותו איתי, מעניין מה זה אומר. כן, ראיינתי את תמר זנדברג בוואלה וב-103, ואיתך רק רחל חסרה לי לאיזה... רק אחותו, אני מכיר את אחותו. נכון, הוא חבר של אחותו. חורה נדירה מאוד. אחותו היא הבת זוג של בן דוד שלי. נכון. אתה רואה, זה אותם שכיופי. זה הכל פה, הכל משפחה וככה, זה הכל פה. טוב, חבר'ה, בואו, זה נהיה פה חיים שכאלה. זה לא מתאים כל הדבר הזה. תקשיבו, אם זה בסדר מבחינתכם, גם אם לא, ובסדר מבחינתכם, גם אם לא, אנחנו מתחילים. טוב, זה היה מעבר נוראי. אנחנו מדברים על הקורבנות של הקורונה ואנשים שלא התחסנו. אפרופו השאלות פה של התחסנות, הגיס שלה, של הבחורה שנפטרה בת 32, כן, אסנת שטרית כמדומה נשמע, היה מאלה שהפיצו את הפייק ניוז ולא להתחסן. הוא פתח קבוצה של אלפי אנשים בפייסבוק לא להתחסן. היום הוא אמר, כשזה מגיע אליך,
אז אתה רואה את הדברים אחרת. לא, אבל הוא לא אמר את זה ככה. הוא אמר, זמנית אני אשאה את הפעילות של הדף, שזה לדעתי הכי נוראי. זאת אומרת, בוא, מלאך המוות דפק לך בדלת ואמר לך שאתה פושע ואתה טועה, ואתה אומר לו, סבבה, זמנית אני אשאה. תראה, אני חושב שאי אפשר לשפוט אדם בשעת צערו, וצריך לקחת את זה בפרופורציות של זה אחד. שתיים, אני חושב שהדברים שהוא אמר הם מבטאים במדויק את כל אלה שמתנגדים לחיסון. בלבול, אין לו שום אמירה ברורה, אין לו שום דבר שהוא אומר בצורה הגיונית, רציונלית, נגד החיסון הזה. ולצערנו הרב, רק כשזה מגיע אליו, הוא מבין את עוצמת הפגיעה. וזה המסר שצריך להעביר לציבור, כי תדע לך, כי אני רואה את זה עכשיו, למשל, בסביבה החרדית, אני מכיר קצת, גרים די קרובים אלינו באזור הזה, ואני רואה איך המוות של אותה אישה, לצערנו הרב, איזה הד זה יצר מסביב בקרב אנשים, גם כאלה שאמרו, טוב, לא, לא, אני לא צריך עדיין להתחסן, אני צעיר וכו' וכו'. חבל, חבל שהמוות יגיע קרוב אליכם, בשביל שזה הדבר שישכנע אתכם להתחסן. לכן כדאי למהר לעשות את זה קודם. אני קודם כל מסכים לחלוטין. אני חושב שדיברנו פה בהקשר של טראמפ על סיפור החסימות ברשתות החברתיות. אני חושב שהקבוצות האלה שמפיצות שקרים שגורמים לאנשים למות, הנה עכשיו רואים את זה ממש חי, רואים את זה גם את הקרבה המיידית על הרשתות החברתיות לקחת אחריות, למנוע את הדבר הזה. לא כל עמדה היא דבר לגיטימי, אני יודע שחופש הביטוי אני מאוד מאמין בו, אבל דבר שהוא יש בו סכנה או לאלימות או סכנת חיים כזאת, לכל הפחות צריך לתת שם, הדבר הזה לא מבוסס, לעשות את כל הדברים האלה שעשו לטראמפ בזמנו, על הקבוצות האלה סכנת נפשות. תשמע, מה, לא, אני חייב להגיד שאני כל היום נמנעתי מלראות את התמונות האלה, זו פעם ראשונה שראיתי אותם, וזה, אני אגיד לך ככה, עזוב, לא רוצה בכלל לדבר עליהם ועל ההוא ועל מה שהוא עשה, סבבה, זה תמונות שהן נמנעות. וגם התמונות הבאות הן נמנעות. נכון. צאו מהבית שלכם, תתגברו על הגאווה שלכם ועל המחשבה שאתם יודעים הכל, ושיש לכם יותר שכל מהבאמת מאות אלפי שעות מוח של בני אדם שהושקעו בתוך הדבר הזה. לכו, תתקעו את המחת הזאת, היא לא תעשה שום דבר, ונמנע, אותה אף אחד לא יחזיר, ואת העובר האומלל שלה אף אחד לא יחזיר. אבל נמנע את היתומים, באמת, זה כל כך פשוט, זה זה. נמנע את היתומים הבאים, כבר לא נדבר על זה שאנחנו עוד שנייה יוצאים ורק לכו להתחסן. פשוט נמנע את התמונות האלה. זה פוגע בכולם וזה יכול להחמיר. בבקשה, לכו להתחסן. אני ראיתי שהיום שלחו לי בוואטסאפ טלאי צהוב, וכתוב עליו לא מחוסן. זה כאילו, זה מגיע לרמות שאני, כל הכבוד שאתה לא מצליח, כאילו שלא רוצה להתעצבן ואתה לא רוצה, אני כועסת מאוד, מאוד מאוד על האנשים האלה. אני חושבת שהם פושעים, אני חושבת שיש פה, וזה שהם קוראים לנו פשיסטים, כי אנחנו רוצים כביכול לחייב אותם, אף אחד לא רוצה לחייב אותך, אנחנו פשוט מאמינים ב-common sense, בהיגיון. יש פה מדינה שלמה שיכולה לצאת מהמשבר, ובגללכם היא לא תצא מהמשבר הזה. וברוך השם, קיבלנו את ההזדמנות הזאת, להרבה מהעולם מאחורה, ביבי, וכל החולים, זה לא משנה מי. אני לא מבין בכלל את הדבר הזה, זה האנשים שהמציאו את החיסון הזה, זה האנשים שהמציאו את האנטיביוטיקה, את הלפרוסקופיה ואת הקולונוסקופיה, ואת האופטלגין, ואת החיסון לחצבת וחזרת ואדמת ופוליו, הם יודעים מה הם עושים, גם אם יש טעויות לפעמים. אבל באמת, אני לא מצליח להביא את הדבר הזה. אוקיי, טוב, בואו נמשיך הלאה. בואו נהנה קורונה. שמח שאנחנו חוזרים לחיים, אין לי הגדרה אחרת. נכון בהדרגה, נכון יש אנשים שרוצים יותר, אבל הזהירות המתבקשת. טוב, הסיפור הוא כזה, בסך הכל נכנסים עכשיו לתו הירוק, מה שנקרא, אני עוד לא הוצאתי, הוצאתם את התו? כן. זה קל? כן, מאוד. מעולה, יפה. קצת עמוס. א', אפשר לזייף אותו נראה לי די בקלות, לא? לא, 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 אתה צריך לראות את האפליקציה על ה... לא, זה אפליקציה של רמזור. טוב, אוקיי, בסדר. למי שאין, אגב, החרדים, טוב. זה דבר ראשון. עכשיו, פתחו כמעט הכל, את כיתות זין עדיות לא פתחו, נהיה מזה בלגן, טרנדים, התלונות עכשיו זה על הזין עדיות. וזה מתחבר אגב לקטע הזה שכאילו עושים הפרדה בין אלה שהתחסנו, סלקציה בין אלה שהתחסנו ואלה שלא התחסנו. אני קודם כל, אני חושב שהסלקציה במקומה, צריך לתת איזשהו עדיפות למי שהתחסן, גם בגלל שדיברנו קודם, וגם בגלל שלא יכול להיות שמי שגם בוחר לא התחסן, יסכן את מי שכן התחסנו. אתה מצדד בזה. אני מצדד, אני לא מצדד בחובה, בוא נגיד ככה, חובה בדיקות, כל 72 שעות למי שלא רוצה להתחסן. כי אי אפשר לחייב להתחסן. אבל יכול להיות מוסד או למה כל 72 שעות? זה בתוך התקנות.
יכול לבוא עם בדיקה מה... כן? אז אני בעד, אז אני בעד, מי שמסוגל כל 48-72 שעות לעשות בדיקה, שיהיה בריא. היום שמעתי שחלק מ-15 הרשויות הגדולות הכריזו שהם יפתחו את בתי הספר. אני לא מבין את הדבר הזה. אם זה סתם דקלרציה בשביל לקבל... לא, רציני. לא, כבר ראינו אצל חודאי שהוא גם מצהיר איזה משהו בסוף לא עשה את זה. אני לא יודע. גם שמעתי עכשיו בדרך את רז קינסליך מראשון לציון, הוא אמר, זה יותר הצהרתי. לא נכון. הם רציניים. אני לא יודע. אני לא חושב שיש דבר כזה. לא ראשי ערים, לא ראשי ישיבות, לא קדים, לא אף אחד יכול לעשות דין לעצמו. אתה לא אוהב את הדין, אתה לא מקבל אותו, יש לך כוח בתוך 15 הרשויות הכי חשובות, תשתמש בו. אין דבר כזה שאנשים עושים דין לעצמם, מה זה הדבר הזה? אני הצעתי הבוקר, אבל יש לזה הרבה חסרונות, אבל אני חושבת שמי שיש לו תעודה ירוקה, כאילו פס דרכון ירוק, שיוכל להוריד בחוץ, רק, אך ורק בחוץ, את המסכה. אחד, זה פשוט להראות לאנשים, לעשות קצת שיימינג למי שלא לא עושה. צריך כמובן לעשות עם זה אכיפה ולהגדיל את הכנס למי שלא עושה מסכות. אבל לפחות זה דקלרטיבי, אתם שייכים, כאילו, המחנה ששומר על הבריאות של עם ישראל והמחנה שלו. ואני, לדעתי, הסיפור הזה של בתי הספר, שיפתחו לא יפתחו, אני חושבת שהסיפור הזה של מורים שלא מוכנים להתחסן, זה מבנתי שערוריה. כי הסולם הערכים שלהם, אני לא רוצה שיחנכו את הילדים שלי, כי זה אומר שסולם הערכים שלהם מעוות לחלוטין. מני. אני לא בעד לעשות את כל העניין הזה, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים על מיעוט. מיעוט שהולך ומתקעת. לא, אבל על ראשי הערים האלה שפותחים את הלימודים ביום רביעי, מה אתה אומר? בוא נראה שיפתחו בפועל. אם הם יפתחו... כשהרב קניאבסקי אמר לפתוח פה, כל המדינה סערה, איך הוא עושה את זה בניגוד להנחיות? פה פותחים אלה 15 ראשי ערים. זה כבר ראינו, אתה רואה שכשזה מגיע למסיבות, למשל, בילוי לילה, שאנחנו רואים אפילו את הצילומים שמסתובבים ברשתות החברתיות ולא מגיעות לכלי התקשורת המרכזיים. אתה רואה באמת שבעניין הזה של הסיקור כבר הגענו מזמן למסקנה שיש איפה ואיפה ויש אינטרס מיוחד. תראה, אני אגיד לך משהו, אתה יודע, מאוד יסודי. אם רק היו רוצים להציג את הסיפור הזה של הקורונה והציבור החרדי בצורה שונה, היה אפשר. כי באופן עקרוני, תראה, הרי מה הסיפור המרכזי של המדינה מול החרדים? הרצון שהחרדים יהיו חלק מהישראליות, נכון? שיהיו חלק מהחברה התורמת. בקורונה, אם אתה בוחן את זה במשקפיים האלה, להפך, המדינה צריכה להיות שמחה. למה? כי רוב החרדים כן שמרו על ההוראות וכן ישמרו, למרות שזה עלה להם במחיר הרבה יותר כבד, אתה מבין? אפשר להציג את הדברים בצורה הזאת, אבל כשאתה רוצה להסיט וכשאתה רוצה... אפשר להציג את זה ככה, אפשר גם להציג את זה... בואו רק שנייה, אני רוצה לראות את סגן שר הבריאות יואב קיש, בבקשה. לקראת פורים. הזה, חד וחלק, כולם מבינים שצריך לחגוג אותו אחרת. אסורות כל ההתקהלויות, כל המסיבות, כל הדברים האלה, אסור שיקרו. יש שאלה מאוד גדולה שאנחנו מתלבטים בה עכשיו במשרד הבריאות. אני מאמין שהיא צריכה להיות מוכרעת ביומיים הקרובים. האם אנחנו הולכים למהלך של אכיפה ואיסור שיכול להיות עוצר לילה, כן או לא, בשביל למנוע התקהלויות אסורות, או שאנחנו במקום מסוים סומכים על האחריות והבגרות של הציבור שמבין היום היטב את הסיכון. נראה טוב יואב קיש, עושה לו טוב המשבר הזה, נכון? איפות עושות לו טוב? כן, הייתך, טייס כאילו, בקטע ש... סליחה, לא קשור, אבל בוא נמשיך הלאה. תגיד לי, ישמרו על ההנחיות החרדים? כל הטישים וכל הרפורים אצל החרדים, זה שגעת רצינית מאוד. לא. בסדר? מה זה לא? לא ישמרו. מה עם ההנחיות? אני חושב שזה שיש... היה הנחיות ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. לא נתקיים. לא, יש הנחיות. חמישה אנשים במקום סגור והשרה בחוץ. לא, זה קודם כל זה השתנה. זה השתנה כבר. כבר הותר בקניונים והותרו בתי כנסת עד 50%. מותר כניסה. הנה אני מעדכן אותך משהו שאתה לא מעודכן. ישמרו על ההנחיות? אבל מה עם ההנחיות? עוד לא ברור מה עם ההנחיות. באמת הוא צודק. מה ההנחיות באמת? שיעבירו מההנחיות, ישמרו על ההנחיות? אני חושב שזה שהם משתהים בהחלטה לגבי פורים, והם רק מעבירים את המסר הזה של עוצר לילי, שלכאורה כנראה נועד להפחדה, זה מייצר בעיה. למה? כי יש כבר עכשיו התארגנויות למסיבות פורים בכל המגזרים. אוקיי, טוב. פליישמן, משהו חשוב להגיד לפני הפרסומות? הכל טוב? נדבר אחרי זה, שזה רושם לי. פליישמן, נתת לו לדבר. פרסומות, בבקשה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ9-10, בואו נתקדם. ישראל תמיד עשתה ותמיד תעשה כל מה שביכולתה כדי להשיב את אזרחינו לארץ. אני מבקש להודות לנשיא המדינה, לראש המל"ל, למתאם השבויים טוב, מה אתם אומרים, היה צריך להחזיר אותה או לא? בחורה רוצה לעבור לעזה, רוצה לעבור לירדן, רוצה לעבור ללבנון, עוברת לסוריה. נפש חופשייה.
בוא, אם בן אדם כל כך לחוץ לעבור לזה, כי מה, למה אנחנו צריכים לדאוג לחיסונים לסורים, או לשחרר כל מיני רועי צאן שתפס... לא יודע, שואל שאלה פתוחה, צריך או לא אני צריך? אני חושב שאולי צריך להחזיר אותה, אני לא יודע, אני מסכים איתך שיש פה, וואלה היא רוצה, אבל לכל הפחות, שעכשיו יתבעו את הנביאה לזיקים. אני מדבר כמובן, מי שלא היה בפוקוס, אני מדבר על הצעירה החילונית. בסדר, הצעירה החילונית חרדית לשעבר. טוב, כן. חילונית. תראה איזה סיפור מדהים קרה פה. הרי בהתחלה הדעות בעניין הזה היו חלוקות בהקשר של רק ביבי, רק לא ביבי או כן ביבי. בסדר? מי שבעד ביבי היה בעד מי שלא. פתאום התברר שהיא שמאלונית. ואז מה קרה? אתה מבין? היא לא חרדית, היא לא זה. תבין דפת איך? היפית נשמעת. לא, זה מראה לך שהדעות פה בישראל הן בכלל לא רלוונטיות לעצם העניין בעצם הסיפור. האם אנחנו עושים בדיון שבועים בכל מחיר, לא משנה מי אמנית או שמאלנית? אז הנה, השאלה שאני שמאלני אומר, כנראה שאין ברירה אלא להחזיר שלא יקרה מצב כמו החברים שבעזה נמצאים עכשיו, אני לא מדבר על הגופות של החללים, אלא על כאלה שהגיעו לשם בטעות, וזה יוצר לחץ בכל זאת. יחד עם זאת, היא צריכה לשלם מחיר. היא צריכה לשלם מחיר גם כספי. אם אפשר. לפי פרסומים זרים, מדינת ישראל שילמה $1.5 מיליון על הדבר הזה. $1.2 מיליון. בסדר, זה מכספי מיסים שלנו. לא יודע את כל הסכום הזה, אבל משהו שתשלם. לא יודע, יש לה הורים בקריאת ספר, אני בטוח שתשלם המון כסף להחזיר על $1.2 מיליון. בשולי הדברים, אבל הסיפור של הצנזורה פה הוא ממש מקומם. מה פתאום? פוטין ביקש. הצנזורה זה בגלל פוטין, נו. אבל מה פתאום פוטין קובע לנו מה אחריות? כי יש אינטרס מדיני, נו. הצנזורה, יש לה אינטרס. די, כל דבר, טענות, טענות. באיזה מדינה החיים שיש צנזורה על הדברים שכולם יודעים? אז זה היה זאת. הדבר היחיד שני, לי כואב, זה שיש לנו מישהו שנקרא אברה מנגיסטו, שנמצא כיום בעזה, והוא כבר, לא יודעת כמה אלפי ימים, נמצא שם. ואני לא ראיתי שום מעמד סביר. יש עוד אחד, אגב. יש בדואי. יש עוד אחד, נכון, נכון. מי שיכול להגן הצהרה שלהם תמורת שני רואי צאן? יש שני אזרחים ישראלים שנמצאים בעזה, ושנכנסו בטעות שנייה, אני באמצע לדבר. יש שני אזרחים ישראלים שנמצאים בעזה, כרגע אני לא ראיתי אף מאמץ להחזיר אותם, למרות הכאב המאוד מאוד גדול, ועם כל הכבוד, לי זה מה שקורה לי את הלב כרגע. טוב, זה קצת יותר מורכב מאשר להחזיר את ה... מה לעשות? זה יותר מורכב? לא, ללי, ללי, אם זה היה המחיר של החמאס, יש לך ספק שהם כבר היו כאן. באמת. יש אדם שזה תפקידו בלשכת ראש הממשלה שיושב ועובד על העניין הזה, ומנהל לשכה בעניין הזה, והוא עובד והוא עושה מאמצים במה שהוא יכול. אני עוד לא השתכנעתי, ואני מתה על ביבי, ואני... אמרת, איתנו, הכל טוב? אני פשוט לגמרי, לגמרי, אני לא בטוחה שעושים מספיק בשביל להחזיר אותך. פליישמן, בבקשה. תראו, אני חושב שבסוף הסיפור הזה הוא משהו שאנחנו לא... מה שאנחנו רואים זה לא מה שקרה כאן. מה, שיש פה משהו מעבר? גם חיזבאללה פרסמו תמונות שלה מלפני כמה חודשים, פתאום יש לחיזבאללה תמונות שלה? אני לא אומר שאתה סוכנת מוסד או משהו, אבל במשחק הזה של האינטרסים שאנחנו, אם באמת איזה 8 דרגות מעל כולנו, של רוסיה פה באזור, והאיראנים והסורים, וזה, ואני רוצה להזכיר לכם משהו שמשום מה עובר די בשקט בישראל, דיווחים בתקשורת הערבית שלא הוכחשו, גם היום דיברנו על זה עם צבי חזקאלי ברדיו, ויש מצב שזה באמת אמיתי. לפני, בשבועות האחרונים, נפגש גדי אייזנקוט ועוד בכירים ישראלים בסוריה, בנמל סורי, עם בכירים בצד הסורי, כי ככל הנראה, רוסיה רוצה להביא לנרמול היחסים בין ישראל לסוריה. גדי אייזנקוט היה בנמל סורי? רמטכ"ל לשעבר דיווח. מי טוען את זה? מכון ממרי, שהוא מכון מאוד, ראיתי היום במכון ממרי, הם סיכמו דיווחים בעולם הערבי, שאלנו היום את צבי חזקאלי, הוא גם, אין לי, אני לא יכול לחתום לך. בוא נגיד שאם תופסים את גדי אייזנקוט, לא יכול לחתום לך עם פלומבה שהדבר הזה קרה, אבל כאילו מדברים על זה לפחות אנשים רציניים. מה שאני בא להגיד, זה שקורה כאן משהו שאנחנו כנראה לא מבינים, שהוא הרבה יותר גדול מאיתנו, שהוא מקיף אינטרסים עצומים, וגם הילדה המסכנה הזאת היא כנראה כלי משחק. כן. טוב, חבל שנתניהו עסוק רק בענייניו האישיים. תרשו לי רק לסיום להראות לכם ציוץ של טל שניידר. שאלות. אחד, אישה מבית חרדי חצתה את הגבול לסוריה ואיננה עצורה או מעוקבת. איך זה הגיוני? האם לא ביצעה עבירה חמורה? שתיים, האם היותה חרדית במקור משרתת את הסטיגמות של הרשויות שלנו? לערבייה נניח, גם היו עושים הנחות מגזר וכאלה. טוב, אז אני פותר אתכם מלהגיב לאישה מצייתת שטויות והיא לא עצורה או מעוקבת, אם זה הגיוני. טוב, יאללה. Thank you.
רצינו שתראו את ההיטלרים, הלב הזה, שזה כאילו היה הדבר שפגע ברגשותיהם, המאוד מאוד עדינות של השמאלנים, שהם אף פעם לא משווים שום דבר לשואה. אגב, של בנט. חוץ מבארץ נהדרת, שעשו את קץ על חבר הכנסת בזמנו, כקצין נאצי שיורה במסתננים, וחוץ מהבדיחות שואה, וחוץ מכל הדברים, אגב. וחוץ מזה שאבתיסאם מראענה עצמה כמובן, סיפרה כל מיני דברים מטורפים על השואה, אבל זה לא נורא ביניהם, מטריד אותם, אתה מפריע בזמן שאני מדבר. ומפריע להם, כן, שעושים על זה סאטירה. פתאום סאטירה מפריעה לכם? קודם כל, הסרטון הזה היה מיועד לנפתלי בנט, הוא הראשון שהגיב. בצלאל סמוטריץ' גם מתכחש לדבר הזה, ובצדק, הוא אמר, אני דור שלישי לשואה. כן, יש טבועים בפוליטיקה הישראלית, להשתמש בהיטלר. כחלק מתעמולה. זה מתאים מאוד לבן גביר ולכהניסטים, זה לא מפליא אותי, אבל כן, גם אתה צריך לשים איזשהו קו בחול. בצלאל תא, בצלאל תא, תודעתי. הוא לא היה צריך טיפת התנצלות. אני שאלתי אותו, והוא אמר, תשמע, יש אנשים שמתלבטים ביני לבין בנט, אני צריך להיות מתון, אז אני, זה בסדר. אני די בטוח שהמפלגה שאורי הולך להצביע למרץ, יש שם אדם שקרא לכולנו סוג של היטלר. כן. הוא יושב שם עם מדים של צהל, בערב יום השואה, עם דרגות של אלוף בצהל. אז גם בצהל טעה וגם זה לא הדבר הכי... לא, באמת, להיטמר, בלי פופוליזם. טעיתי באחת העובדות שציינתי פה, תן לי עובדה אחת שטעיתי בה. הוא לא קרא לאף אחד היטלר. אז איך הוא קרא לנו? הוא דיבר על תהליכים. מה תהליכים? תהליכים. שקרו במדינות, בסדר. בפרט בגרמניה בשנות ה-30 של המאה. איזה תהליכים היה שם? הם שתו בביוגן שפוקן? מה היה שם? כולם היטלר. הוא לא דיבר בכלל על אותה תוצאה. בוא נגיד את האמת. ולכן אני אגיד לך מה, זה בכלל לא משנה לי אם הם בצלאל צדק או לא, פשוט לא מאמין להם. לא מאמין לי מילה שרצית להם. ברור, ברור. אין אכפת להם. אין להם בעיה עם השוואות ליטר, עיתון הארץ, חוץ מלשים תמונה של ביבי כהיטלר. לא, אבל מה זה קשור לשמאל? שלא כולנו. ברור. כי אני לא מעיף להאמין לך. מה זה קשור לשמאל? אני אבקש שוב, אני אבקש שוב. אני רבותיי, אני אבקש שוב. לא להתרגש מזעזועים בשמאל. לא להתרגש. כי זה תמיד, זה תמיד, חד צדדי, זה תמיד, חד צדדי. הם לא היו צריכים כזה. ללי דרעי, בבקשה. לא, הם צדקו, אבל אתם, עזבויים. שנייה, אורי, שנייה. אז אני אומר שהם טעו. אז מה אתם אומרים לשמאל? אבל תנו לי, אני אגיד את מה שאני רוצה להגיד. בנט טעה, הוא בגדול, הוא לא היה צריך בכלל להתייחס לדבר הזה. זה היה אמור להזמן את השמאלנים ולתת להם ככה לעשות ירקוד אורה. זה היה ממוקד בו, מה זה קשור? זה היה ממוקד בו כל הדבר הזה. זה היה לפיד ובנט. אז למה הוא רוקד לפי החליל של בנט? כי היטלר זה עדיין טאבו. תודה, תודה, תודה. זה גם לא היה אמור להצבן אף אחד, כי בסופו של דבר אף אחד לא עשה קמפיין, למשל, עם מה שכתבה... אבתיסאם. רק ביבי נתניהו עושה. מה שהיא כתבה, אף אחד לא עשה קמפיין מזה. הנה, לא רוצות, רוצים לדבר. מה שחשוב פה זה השיח היפה, רוצות או רוצים. אתה מבין, היא מאוד פמיניסטית, לא רוצים רוצות לדבר על השואה, תמחקו אותה מההיסטוריה שלכם. היא לא עושה הומור שחור, היא האשימה את רגב ואקוניס בפשיזם דומה לנאציזם. חשד שואה לכל דבר בעניין משהו. זו הסתה, זה שהיא צייצה לפני 10 דקות, מה? זה לא אותו דבר. מפחדים מהערבייה, לא יעזור לכם, משהו בסגנון הזה, נכון? ערבייה, ערבייה מתמודדת בכנסת, זה מפחיד אתכם, תתמודדו משהו. אוקיי, יאללה, בואו. רגע, רגע, יש לי משפט על בנט שאני רוצה להגיד, באמת. תגיד. מי שרב עם סמוטריץ' על הקולות, ראש ממשלה, הוא לא יהיה. הוא לא יהיה. זה לא הולך ליחד. זה קטלני. יפה. מתקדמים. בנט לא אהב את האיומים המבישים של לפיד נגד בתי חב"ד בעולם ועצירת הדלקת נרות חנוכה של חב"ד. גם גדעון פחות התחבר, אבל בנט וגדעון, שחתמו יחד הסכם עודפים, יודעים שאין להם ממשלה בלי לפיד כראש ממשלה. רק הליכוד יביא ממשלת ימין על מלא. טוב, אנחנו ברנע פרסם ביום שישי שיאיר לפיד יהיה על חב"ד אם תצביעו לסמוטריץ' ועוצמה. אני ארדוף אתכם, נגמר הסיפור של החנוכיות. הנה, נרדוף אתכם, נגמר הסיפור על... וואלה, צדקתי, על החנוכיות בכל צומת בחנוכה ובדי חב"ד בכל העולם. נגמר הסיפור שלכם על אהבת ישראל. מה זה? הוא ירדוף אותם בכל בתי חב"ד בכל העולם? תגיד לו, הוא יחליק על השכל כאילו? מה עובר אליו? מה הוא יעשה? הוא יסגור בתי חב"ד בניו יורק ובמאדים? מה השטויות האלה? וגם עוד פעם, זה שנחום ברנע כתב את זה, והוא לא חשב שזה לרעתו של יאיר לפיד, הוא חשב שזה ממש לטובתו, שזה יעזור לו, זה עצם זה הבעיה הכי גדולה. זה פאוול עצמי אדיר עבור לפיד. אגב, אני מאוד מעניין יהיה לראות מה יהיה בהמשך. למה? כי תראה, לפיד שינה אסטרטגיה, ללא שום ספק, שינה אסטרטגיה לחלוטין. הוא שולט במה שהוא אומר, הוא יודע למה הוא מתייחס ולמה הוא לא מתייחס. כלומר, הוא באמת מתנהל בממלכתיות יתרה,
ביחס למה שהוא מתנהל בעבר. אני אומר לך, אני מרגיש את זה כחרדי. עכשיו, כשמשתחררת אמירה כזאת, אתה יודע מה המסר שעובר לכל מי שפחות חושש מלפיד, עם מה שהוא חשש שוב? הנה, זה האיש האמיתי, זה לפיד. אבל יכול להיות שאנחנו מפססים פה את הנקודה. אנחנו פה באולפן כועסים על לפיד, אנחנו לא קהל היעד, קהל היעד, הוא מבסוט מזה. אני לדעתי, לא הייתה שיחה כזאת מעולם. אין לי ספק שזה הדלפה של לפיד, אני לא יודע... ברור, זה ברור. לגבי השיחה. לא, בזה לפיד, אין ספק, גם רואים בטור. לדעתי לא הייתה שיחה כזאת מעולם, ואתם לא מבינים, א', יאיר לפיד צריך להגיד, הוא לא מתאים להיות ראש ממשלה ולא ראוי, אבל הוא קמפיינר, בן קמפיינר, מכירו את אחד, מדהים, דווקא חבד, מצוין, דווקא חבד. הוא לא לאוזניים לא שלך. לא, גם... הוא יודע טוב מאוד שהמגנט קולות הכי גדול כרגע בחוץ, זה אנשים שלא אוהבים את החרדים, זה המגנט קולות הכי גדול. בסדר, אז הם מצביעים למרץ. הוא פונה אליהם, הוא רוצה שידעו שהוא נגדם. אז הוא יוצא נגד החבדניקים. אני אתן לך דוגמה, כן, אתה רוצה לדבר לגופו של עניין? תקשיב, אני אתן לך דוגמה. זה טעות, בכל סקר שתבחן, בכל סקר. לך תראה את ההצבעות, אני רוצה, לא, מה זה סקר, אני יש לי מהבחירות. תן לי להגיד לך, יש שנייה, תן לך עובדות מהבחירות, אוקיי? ליברמן, תסתכל על מקומות שהוא עלה בהם, אוקיי? יש אזור שהוא עלה בו באופן חריג, כן, זה במספרים קטנים, אבל באופן חריג, זה באזור בתל אביב, שהיה בו קמפיין נגד בית חב"ד, מקום שמעולם לא הצביעו בליברמן. בדיוק לאנשים האלה לפיד מכוון. בדיוק לשם. הוא יודע מה הוא שם. אני אדבר לא פשוט פוליטית לגופו של עניין. אני גם כאב מאוד הידיעה הזאת, אם היא נכונה, שיש התארגנות של חב"ד להצביע לבן גביר באופן מאורגן, אני חושב שזה טעות של חב"ד, אני חושב שחב"ד היא הפנים בעיניי. אוקיי, אתה לא הקהל היעד. היא הפנים היפות של החסידות, הפנים הפתוחות של החסידות, באות של החסידות בדרך כלל מתכנסת. הם יוצאים החוצה לכולם, לחילונים, למסורתיים, לכולם. ברגע שהם שמים את עצמם במקום כל כך שנוי במחלוקת, כן, זו טעות חמורה שלה. טוב, לפני הפרסומות, אני רק רוצה להתקן אתכם. תאם עליהם, אתה מוכן לקבל את זה? לא יודע מה דפיד יכול... הוא לא, הוא יכול להגיד כמוני. תשמעו, אתם מאבדים את הקונצנזוס שלכם. אני רק רוצה להגיד לכם שבשבת אני הלכתי למניין של חב"ד לשמוע פרשת זכור, בסדר. כשכוח. כשכוח גדול. עכשיו תקשיבו טוב, כאן עשו סקר הסקרים, לא יודע מה זה אומר, סקר הסקרים, איחוד של כל הסקרים, מגמות, עניינים וכל מיני כאלה, יצא ככה. ליכוד 30, ימינה, יש לפיד 18, גדעון 14, ימינה 12, ש"ס 8, ג' 7, סמוטריץ' 5, ליברמן 7, עבודה 6, מרץ 4, כחול לבן לא עוברים. מה שאומר שגוש הימין האמוני 62 מנדטים, גוש הרק לא ביבי 58, וגוש הבנט אבתיסאם, שכאילו בלי הערבים, אבל זה כאילו כל השמאל וליברמן וגדעון ובנט וכל הדבר הזה, לא, זה אבתיסאם מטאפורית, 61 מנדטים. כלומר, יש גם גוש לביבי, אבל גם גוש לאבתיסאם. מה אתם אומרים? אני בית ביבי. לא יקרה. מאוד מאוד מפתיע. מה אתה אומר? לא יקרה, אפשר להתקדם. מה לא יקרה? לא תהיה ממשלת בנט אבתיסאם. לא יקרה. לא תהיה. כל מה שאמרתי לך קודם עליו, וואלה, מהיכרות איתו, הוא לא יעשה את זה. השאלה הזאת תקום ותיפול. תראה, בנט קיבל כל כך הרבה מכות וחבטות מנתניהו. ייתכן מאוד שבתמיכה הציבורית שלו, תראה, הציבור שתומך בבנט נכון לעכשיו, העשרה, 11 מנדטים שלו, הם ציבור שאומר אנחנו נתמוך בבנט, על אף שהוא מדבר נגד נתניהו, שהוא אומר אני נגד, אני בעד החלפת נתניהו. תודה. אבל זה מעודד, מעודד, התעודדנו. בואו נתעודד כמה דקות לפרסומות ונחזור קדימה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, יש לנו עוד כמה עניינים בשבילכם. כן? כן? מי צייץ? בנט צייץ, אין הורדת מיסים לעובדים בדיאט הממשלתית, אין ממשלה, טוב, זה לא האייטם שרצינו. מישהו רוצה לדבר על התוכנית הכלכלית של בנט, שהוא רוצה לעשות פה תוכנית סינגפור, הוא קורא לה. זה מזכיר לי את התוכנית שאמרו על עזה, שהיא תהיה סינגפור. בדיוק, אז כן. זה מה שנזכרתי. לא מוצלח במיוחד. איתמר, אתה מכיר את התוכנית? כן, אני מכיר את התוכנית, קראתי. כן. צריך לזכור את הדבר הכי חשוב. מה? ישראל זה לא סינגפור. הישראלים הם לא סינגפורים. לא, זה דיקטטורה. בוא קודם נצליח לגרום לאנשים. נצליח לגרום לאנשים לא להתקהל בזמן מגפה ונתקדם משם. זה שהמדינה פה שורדת ונס גלוי. בוא נמשיך. נס סינגפור. אתה כועס עליי. מאוד כועס עליך. מאוד כועס עליך. תפרד ותנמק. עכשיו, אתה אצלי בבית. מה שעשיתם לי בשנתיים האחרונות, חבל על הזמן. פגעתם לי במשפחה, פגעתם לי בשמי הטוב, פגעתם בשמי, אתה וכשכמותך גורמים לכך שבמדינת ישראל הדבר היחידי שיהיה מותר בפוליטיקה זה תחמנות, שקרנות, מלוכלכות ומניפולציות.
מאוד כועס עליך, מאוד כועס עליך. עכשיו תראו איזה שאלות קשות הוא נשאל אחרי האמירה הזאת שפתחה, ולא משנה שגם נתנו אותה לגנץ שיעשה פרומו לתוכנית, כאילו פיצוץ הולך שם. עכשיו תראו איזה שאלות קשות אברמוביץ' שואל אותו. קיבלת חינוך טוב מההורים במושב. החינוך הטוב הזה מנוצל על ידי הצד השני. עוד שאלה, נתניהו הוא אדם שבפנים מתחנחן ומתחנף, הוא מכה בסתר ודוקר בגב מתחת לשולחן ומתחת לחגורה. עוד שאלה קשה. כשחתמתם איתו את ההסכם, שאלתי, תגידו עם מי חתמתם, אמרתם נוכל. עוד שאלה קשה. אני לא מעודד נוכלות ושקר, אבל אני כן מעודד קשיחות, נוקשות וחתירה למגע. מה זה הדבר? זה תעמולה בשידור חי. זה לא, זה בכלל כאילו, אני לא מבין, תסביר לי אתה, מה, אתה רואה כזה דבר, מה אתה חושב? אני בעיקר חשבתי שכל הדברים שאמנו נבומוי שלמה, לא הרקע, כל הייחוס של ארץ ישראל היפה הזאת, הזאת, אני באמת לא סובל את הדבר הזה, אבל המסקנות הפוליטיות, הוא אמר לו, אתה לא מהתחום, האיש לא מהתחום, הוא אמר לו, אתה, כל מיני דברים שידענו, שאני בכוחי הדל, צייאצי, אמרתי, אנדל והאוזר, לא תוכל להקים ממשלה אף פעם, כל זה מתוך הממשלה שלך, כל המפלגה שלך, כל הדברים האלה, נכנסת לממשלה שידעת שהולכת ליפול, ברור היה שביבי לא, לא, הוא איש לא, הוא לא מהתחום, אני רק באמת, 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 איזשהו עוד קיין לכולנו, שתמכנו במועמד הזה. הוא מציף שוב ושוב ושוב את החולשה שלו, אני תמים, אני לא ראוי להיות פוליטיקאי, והוא מציף את זה, וכנראה שזה היום מה שהיועץ האסטרטגי שלו אמר, תשמע, קח את הדבר היחיד הזה שיש לך, יש אנשים שמתחברים לישרות, ותנסה ללכת על זה. בינתיים אנחנו רואים שהוא כמעט לא עובר את אחוז החסימה עם הישרות, תבת, ישרה, כן. אני פשוט באמת, כל מה שקשור לפוליטיקה, אם יש דבר שתמיד יעשה לי, תראה איך אני שמח, מזה שהשמאלנים רצו שהוא יהיה ראש ממשלה. מה אמר לכם? איפה הייתם בשנתיים האחרונות? תקשיבו לנו קצת, אנחנו יודעים מה אנחנו מדברים. הוא לא אהוב אצלנו בבית, אבל הציבור שלנו רצה את זה, נכון? מה לעשות? רק זהו, אתה יכול להתקדם. ללי. וואו, אני חשבתי שזהו, זה נאמר הכל. לא, אני אגיד לך מה, הוא גם אומר שם גנץ, אני ראיתי את הרעיון, כי בן אמר שהוא הולך לדבר על זה, אז אמרתי, טוב, במוצאי שבת, אני אראה את הרעיון שיהיה לי על מה לדבר. יש שם קטע שהוא אומר לו, איך שמחת על דרעי, וכמובן נכנס בדרעי במילים נורא מכוערות, וכל מיני דברים כאלה, אז גנץ אומר לו, בסדר, אז עבד עליי, אז מה קרה? אז מישהו עבד עליי. תראה, זה אותו בן אדם שאמר שהוא לא שמח ללכת לבית ספר, בסדר? אני, אבל אני כן, הוא קצת שובה לב באיזשהו מקום, ואני כן מאמינה לו שהוא כועס על התקשורת שעשתה אותו כזה קטן, אחרי שהיא העלתה אותו על נס והפכה אותו לגיבור ישראל. זה קשה. שובה לב זה הבן שלי. בסדר, נכון, אני מסכימה איתך, אבל מה לעשות? והוא לוקח לי את התפוחים מהמגירה של זה, ושם את זה בארון של הנעליים, וזה, ואז הוא בא אליי, ואני אומר לו, אני מאוד כועס עליך, זה שובה לב. בן אדם שהיה רמטכ"ל, על סף גיל ה-60, בסיטואציה הזאת זה לא שובה לב, זה פתטי. חצה את הקו לפתטי. אני מסכים איתך מה. מה שקורה פה זה אחד האסונות הסביבתיים הגדולים בתולדות המדינה. אין ממשלה, אין היערכות מראש, הם אפילו לא יודעים מה קרה, והאנשים היחידים שבאים לנקות, לסדר, זה אזרחים טובים שאכפת להם ושבוער בהם, והם מבינים שהם צריכים להגן על המקום שבו הם חיים. אז אנחנו הולכים לעזור, כי ממשלה אין. קודם כל הוא חתיך. הוא נראה פרזנטור מעולה. רגע, זה שלי הטייטל. לא, לא, הוא חתיך, הוא חתיך, הוא נראה, הוא פרזנטור מעולה. חתיך המרכז. אבל אולי נה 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 ובחוף מלוכלך ואף אחד לא זה, ומה יהיה, מה יהיה? אתה רואה מהדורות חדשות, זה הכל נה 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 נה, זה תלונה וזה תלונה וזה תלונה וזה תלונה. כמה תלונות, כמה, יואו. הבעיה שהוא ניחס לשמאל את הדאגה לחופים האלה. אני ראיתי את טל גיבוע, יועצת ראש הממשלה לבעלי חיים. היא לא נסעה לדובאי, היא לא נסעה לדובאי בגלל זה. היא נשארה 24 שעות כדי לנקות את החוף. זה שהשמאל רוצה לנכס לעצמו, שהוא ישראל היפה אגב, כן? שדואג לחופים ולניקיון, כאשר הימנים הם אלה שמלכלכים. זה מה שקרה, ככה זה מוסגר. הימנים מלכלכים, השמאלנים באים לנקות. וזה מגיב, כן, כן, ככה זה מוסגר. קודם כל, סחטן על לפיד, אפילו אם זה בחירות וכל זה, אני מקווה שיעשה את זה כל הזמן בשנה. תמר גם הייתה היום בחוף עם נוער מרץ. סחטן. אגב, גם שמעתי את נתניהו. הבעיה היחידה שהייתה פה, שמעתי... הנה, מה אתה רוצה? גם ביבו שהגיע. הנה, בבקשה. שרק יחפור שם. קיסריה, זה החוף שלו, זה צריך להיות לא... איפה החבר'ה מג'יסר שיקראו לו אבו יאיר? בדיוק.
אבל זה דבר, זה פיגוע אקולוגי ממדרגה ראשונה, שפוגע בכולם, החופש של כולם, ונוגע לכולם. הים, לא רק אבל, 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 אם באמת ידעו שיש את הדבר הזה לפני 10 ימים ולא עשו משהו לעצור את זה, לא טוב. טוען את גילה גמליאל שבגלל השערה לא היה אפשר לעצור. לא נשמע לגמרי משולל יסוד, אבל עדיין, דבר נורא ביום. נתחיל למסקנות, אבל נראה לי שמשום מה הפיגוע הזה הוא דווקא למרץ, ככה נראה לי אתמול מהתגובות ברשת, היה כעס גדול מאוד על מרץ, שאם לא עכשיו אתם צריכים לעשות את האירוע הזה, וניצב הרוביץ' שחסם איזושהי עיתונאית שקרא למרץ להרים את הכפפה, ומרץ לא התגייסה לעניין הזה. תמר הייתה שם, והיום... והעניין בשליטה. כן. תמר הייתה והעניין בשליטה. בדיוק. תשמע, אני עכשיו אכבוש את הכובע רציני. יש נושאים, רציני, אני אומר לך, באמת. לא מצליח. אני מתחתים עליי ברצינות. יש נושאים שזה שאתה מכניס אליהם פוליטיקה, זה פשוט תורס את הכל, כי הם מספיק חשובים כדי שנתייחס אליהם ברצינות. קרה כאן אסון גדול מאוד, לא יודע כמה מכם ראו, אני פשוט חיה אהובה עליי, בעולם זה לוויתן, כן? ולוויתן... נסעת לראות? מה זה? אמרו שהיה מסריח, רק זה... לא, לא נסעתי, אבל לוויתן, שבגלל האסון הנורא הזה, נפלט אל החוף, לחוף מת, וכל הריאות שלו והכל היה מלא בדבר הזה, זה רק הסוף, כאילו, של האסון המטורף הזה, וזה שהם מכניסים פוליטיק, כן, יאיר לפיד הוא קמפיינר אדיר, כמו שאמרתי קודם, והוא נראה מצוין, וביבי גם... איתם, אבל זה חלק מתפיסה. על החוף. נושא האקלימי הוא... לא, לא, אבל זה לא קשור לאקלים, הדליפת זה, ובאמת צריך לטפל בזה. אבל דלקים מאובנים, מה שנקרא. סבבה, אז בוא נדבר על זה. זה הורס את זה. יש פה נושא חשוב, באמת סוג של מלחמה שלנו. אגב, בגלל זה רצינו את הגז. נכון. הוא גם דלק מאובן. אגב של אגב, שר האנרגיה המצרי הגיע היום לארץ, זה שר ראשון מצרי שמגיע אחרי 5 שנים, שר שהוא לא שר חוץ מצרי אחרי 10 שנים, זה פעם ראשונה. ואתם זוכרים שהיה סעיף 52 ששלי יחימוביץ' וסתיו שפיר וכל המטורללים האלה, אורלי ברלב וכל אלה אמרו נגדו, שהוא דיבר על כך שיש משמעויות מדיניות, ביטחוניות ומדיניות למדינת ישראל מהגז, והם אמרו שלא יהיה, ושמצרים זה פייק. יש לנו את הסינק של שלי יחימוביץ'? טוב, נראה לכם את זה אחרי הפרסומות, בסדר? אבל תסתכלו איזה יופי, בסוף זה משפר את המצב המדיני של ישראל, והנה מצרים מתחברת לפה בגלל הגז. איזה גאון, ביבי. מי יצא המלך של אימא? פרסומות. היו שאנחנו הפטריוטים מ9 עד 10, תכף 10. הבטחנו לכם את שלי יחימוביץ', שהיא הייתה מאלה שאנחנו, מה שנקרא, כמו בפרשת זכור, זכורת שעשו לך מתנגדי הגז, אל תשכח. הגזמת, הגזמת. לא מלא. תרב, יפסוק ככה או לא יפסוק ככה, המתווה הזה לא ייושם. כי דברים כל כך מטומטמים וכל כך פרועים וכל כך לא הגיוניים, הם לא ניתנים ליישום. בג"ץ יתערב או לא יתערב. ואני אומר לכם בעניין הזה, אני באמת לא אשכח את מה שהם עשו. אני הייתי אז בכנסת, ואני זוכר את הלחצים, ואיתן כבל אגב לא אישר את סעיף 52. עסקו בזה ברדיו ימים שלמים. על זה, רק על הסעיף הזה. על הטרלול, על הטרלול. הייתם בחסות שבו. קרן נויבך, מה היא לא עשתה? מה היא לא עשתה? גז טבעי למענך. שיגעו את רבי, באמת, נתניהו צריך לקבל פרס ישראל על הדבר הזה, על זה שהוא הצליח להוציא את הגז מהאדמה. אותו סיפור כמו עם החיסונים. הוא חפר בעצמו. ומקרו, למי אתם מקשיבים? ללפיד שאומר, לא יהיו כאן חיסונים, כי רואה הכל בצורה קטנה? לא, הוא אמר שיהיו 5, אתה עושה פה פייק. או גם במקרה הזה של יחימוביץ', היא באמת בעיניי נציגת ציבור מעורכת, אבל היא רואה את הדברים בקטן, וזה הפער הגדול בין אלה לבין את הנה. למה להרוס לך? אתה נהנה מהאייטמים על הגז, כל הדברים האלה. אגב, אני לא... זה חשוב בעיניי. אני לא בפה להטריל. זה חשוב בעיניי שאנשים יראו את הקמפיינים המטורללים של השמאל הקיצוני, השמאל החסר אחריות. אנחנו עדיין במחיר לא הגיוני של גז. באמת, אנחנו חצי מאירופה ורבע מאסיה של הגז. של הגז, אנחנו חצי מאירופה החשמל? ורבע מאסיה. בסדר, יש לנו פה גז. ומחיר הגז לחברת החשמל ירד. מצוין, בין השאר, בגלל הלחץ של שלי יחימוביץ. ומחירי החשמל לציבור יורדים. בחיים לזה, אם היה תלוי בדבר הזה, זה היה נשאר באדמה, תקוע יותר עמוק מהקריירה הפוליטית שלה שם, לאורך 1,000,000 שנה, יאללה, יאללה. והיא נחשבת, כאילו היא מבינה, כאילו יש להם אירועים, תמיד הם ערכיים, יש להם חזון, הם מבינים את המציאות, הם מבינים שאם נצא מאז השלום, ואם נרד מרמת הגולן, אז יבוא בכלל שלום עולמי, והכל, הם מבינים, הם יודעים, ושהגז יישאר באדמה ולא יהיה מתווה. צריך להיות בני אדם, לא לרקוד על אדם ולא... אתה רואה שאנחנו לא רוקדים, אתה רואה, אני הכי סולידי שיש. זה דבר אחד, אבל למרות זאת אפשר שתי הערות.
זה כן מסקרן, וזה כן מרים סימן שאלה, כי עמוס עוז הציג את עצמו כאדם מאוד מאוד נאור, אדם מאוד מאוד ערכי, ולכן נאה דורש, נאה מקיים. טוב, הבת של עמוס עוז, זכרו לברכה, אומרת שהוא הרביץ לה והתעלל בה וכל מיני דברים כאלה. האחים אומרים שזה לא נכון, היא אומרת שזה כן נכון, היא כתבה עכשיו ספר, היא מוציאה את הזיכרונות שלה. מה אומרים על הדבר הזה? אנחנו לא אוהבים להתעסק במתים כל כך, כשמתעסקים לנו במתים, כשהשמאל מתעסק לנו במתים, לא? דבר הזה, הנה משפחתי, אישי. כן, גם לא צריך לדבר על עמוס עוז ספציפית. הוא לא איתנו. אבל צריך לדבר על הסולם הערכים החדש. שופט אחר כרגע שופט אותו ולא אנחנו. לא, אבל אני אגיד לך מה, קודם כל, את גנדי הם התעללו בגופה שלו אחרי שהוא מת. לא צריך להתנהג כמותם בקטע הזה. זה צריך לזכור. אבל, וכל אלה שאמרו, אתה יודע, הם תמיד מחרימים, ולא זה, וטעו את אייל גולן להחרים אותו, וגנדי להחרים אותו, והוא להחרים אותו, איפה אתם עם עמוס עוז? איפה אתם עם עמוס עוז? קודם כל סיפור עצוב, וקודם כל כשאתה שומע על הקורבן, אתה בדרך כלל מייחס כבוד למה שהקורבן אומר, ולא פוסל את זה. עמוס עוז הוא סמל עבור הרבה מאוד אנשים, וזה אין ספק. גם גנדי. בסדר, אני אומר, גם זכרו של עמוס עוז נפגע, ויכול להיות שבצדק נפגע, אני לא יודע, קשה מאוד לדעת. אתה תשאיר את הספרים שלו בבית? כן, אני לא, אתה יודע, יש לי ספרים של עמוס עוז, כן, אני גם לא יכול לדעת אם זה היה או לא היה. אגב, ספרים של גנדי, אתה שם בבית? לא היה לי מלכתחילה. אבל אם... תלוי איזה גנדי, אם זה מהטמה, מוהנדס גנדי? לא, בוא נתחיל עם מה שהוא עשה. זה גם נכון. אבל זה בדיוק הבעיה כשסולם הערכים לא קבוע והוא נע ונד בהתאם לשנים ובהתאם למקרים. הנה אנחנו רואים גם מה עשו לארז, שאני לא זוכר את השם המשפחה שלו, מחזרות וכדומה. כל הדברים האלה... מה עשו לו? אם הוא נגיד נשים, והוא בחיים, ברוך השם, והן בחיים, סבור אחר. יש לי מה להגיד על זה, אבל החלטתי שאני יותר לא מגיב על הדברים האלה. יש לי מה להגיד, הרבה מה להגיד על זה. אבל אני לא אגיב. ואתה לא תגרור אותי, אני לא אגיב. לא, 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 בסדר, אל תגיד. אין גבולות, זה נשאר לשאלות החבות. טוב, זה רק לסיום, כי לא עשו מזה בלגן ברשתות האחרות. שתראו מה קרה, זה הרבה סרטונים כאלה עלו, שפשוט רגמו בכדורי שלג חרדים, ערבים רוגמים חרדים. ואני אומר, מה, הקמנו מדינה בשביל שלא נראה את המראות האלה. היו משפילים אותם, הם נופלים על הרצפה, על הכביש. מה, הם היו צריכים להחזיר? בטח. היה צריך. למה? למה? כי אתה יהודי בארץ ישראל, ואם מישהו בא ותורק עליך, כי אתה היית מקומה. בגלל שאתה... לא. אני לא אומר שהייתי מחזיר, הוא שואל אם צריך להחזיר? צריך. אז אני אומר לך, אם אתה יהודי בארץ ישראל, על החומות של ירושלים, ובא אדם שתוקף אותך, לא משנה באיזה צורה... א', ברור. שלא משנה באיזה צורה, בגלל שאתה יהודי, ברור שאתה מחזיר. אף אדם אין שאלה. זה שהמגזר החרדי זה מגזר של גברי בטא, זה כבר באמת... נו, באמת. אז אני אגיד לך מה הנקודה, ואתה אני יכול לראות את זה בצורה רוחבית. זה מאוד תלוי מי הקהל. אם היה שם נערים חרדים מאזור, מקהילה אחרת... זה לא צריך להיות, וזה לא צריך לעבור ככה, ושאו שהחרדים יגיבו, או שמגב יגיב, זה אסור שתמונות כאלה יהיו במדינת ישראל. אנחנו הקמנו מדינה כדי שיהיה, כשהיהודי יחזיר את רוב לפרצוף, ומי שעושה לו כזה דבר. עושים לינץ' וערבים, זה כן בסדר, אוקיי? לאהבה מסתובבים, ואתה אומר, הם בסדר גמור, הם אחלה, זה כן בסדר. אני מסכים איתך בעניין הזה. טוב, אני שוב היום עם המלצה תרבותית, כי אני איש מאוד מאוד תרבותי. ראיתי באיחור את הפרק האחרון של שטיסל. תמיד אהבתי את הסדרה הזאת. אני אעשה אחרי זה ספוילר לאורי פה באופן פרטי. אבל תמיד אהבתי את הסדרה, והעונה הזאת באמת קשה לעשות עונה שלישית כל כך טובה אחרי שתיים מצוינות. אחת הטובות לדעתי שנעשו כאן, אם לא ראיתם עדיין, לכו לראות, באמת יוצרים. שפו ענק. שפו איך. מדברים עכשיו שוב על איך עושים הקלות למי שמגיע מחול, שלא ילכו למלוניות, כל מיני דברים כאלה. חברות וחברים, החיסונים לא יעבדו אם יהיה פה זרם של חולים עם מוטציות מחול. חייבים לסגור את הנדבק, והמקרים הקיצוניים ביותר שבכל זאת נכנסים, חייבים ללכת לבידוד. אמרנו קודם סינגפור, כמו סינגפור. ככל שיבוא אנשים... אני לא יודעת מה איתכם, אבל כבר אין לי אצבעות לספור את כמות הפעמים ששאלו אותי מהי מסורתיות.
רוצו להכניס אותה בתוך המסגרת מאוד מאוד נוקשה, כי זה מה שאנחנו מבינים. כשחשבנו, אנחנו זה ארגון תור הזהב, על ספר, כל התור ציונות ספרדית מסורתית, ידענו מיד שהוא ידבר על אנשים אמיתיים, לא על מסגרות. אנחנו יצאנו להד סטארט מאוד מאוד מוצלח. תחפשו בגוגל, כל התור ציונות מסורתית ספרדית, ותתרמו. כדי להביא לכך שעוד ועוד יתחסנו ונצליח להגיע במהירות אל היעד שרוב אזרחי ישראל מחוסנים, שחררו. שחררו. זה אומר, תעשו כל מה שאפשר אפילו לפורים עבור אלה שמתחסנים. כן, תעמידו אכיפה כמו שצריך, כולל שוטרים, בכדי לאמת ולוודא שמי שנכנס הוא אך ורק מחוסן. אבל כשתהיה אופציה, אכן למחוסנים, לקבל שחרור מלא לחיים, ובאמת, פורים מגיע ותנו לאנשים לרקוד כי שנה שלמה האנשים לא רקדו, אם תאפשרו את זה, זה ייתן את הדחיפה הטובה ביותר לאלה שלא מתחסנים, לרוץ מהר ולהתחסן. תם הטקס, תודה שהייתם איתנו, תודה לאיתמר בן גביר, וללה לדרי. איתמר בן גביר? תודה לך. איתמר פלשמן. וללה לדרי. אני ללי יחימוביץ. וברוח אדם. ותודה לכם, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9. כרגע אני מעביר את השידור לבועז גולן בקיסריה, ליד הבית של שפטל. מה קורה? מה העניינים? בסדר, גם פה זה חברי כנסת. שם היית אמר חבר כנסת אצלך בפאנל. פה אני אעשה אותם גם חברי כנסת, הסתדרנו. שיהיה לכם בהצלחה, תודה. הבנו וראינו גם, אל תדאג, רואים פה הכל. טוב, חברים, תודה לכם שם בירושלים, אולפן הפתוח כאן בקיסריה, שפטל, שם פתיח, ואנחנו יוצאים לדרך.